זה שהצליחו חצי שעה לעצור את החפירות, זה גם עושה משהו, זה... זה הרבה. אבל למה בטוח אתה איתו? רוצה, רוצה, רוצה! המתים יותר חשובים מהחיים? החיים זה... רק 70 שנה, המתים זה נצחי. מי שעשה את השואה זה חלק גדול היו לציונים בשואה. לא יכול להיות שאתה רציני, זה לא הוכח. זה הוכח, או. אין אף אחד שמכחיש את זה היום. עכשיו זה יותר גרוע, אז רצחו לפחות, רצחו את הנפשות, היום רוצחים את הנשמות. המטרה של המדינה, זה לא היה המטרה של לבנות את ה... שהם צריכים מדינה. המטרה של המדינה הייתה להרוס את עם ישראל, שיהיו חילונים. בחורה לפתוח בחקירה, בתוך שבועות מעטים יוגשו לפרקליטות ממצאי החקירה לגבי ארבעה מאבטחים. זה היה כתבה בטלוויזיה על המכות. יש כאלה שזה כבר לא שווה, נו. איך אמרו, אם לא מרביצים, אז בשביל מה לנסוע? אתה יושב פה על הרצפה, יש לך פה 50 מאבטחים מולך, אבל לא עושים לך כלום, והטרקטורים לא זזים, נו. ומעיקר הדין יוסף הזה כדל זמן, סימן תחתים מסביביו וגם זה אי אפשר לו לפני בריאותו או אלכוהול פני וחל מעט אוי לא חושבי המלחמה התחילה כאשר אני זכיתי במכרז של עיריית ירושלים להדבקת מודעות. יש קבוצת קיצונים שהם לא הסכימו שהמודעות של היהדות החרדית יעברו דרכי, שאני בעצם המדביק של העירייה. מה מפריע להם עירייה? עירייה זה ציונים, הם עמתי ממסד. אתה ציוני? לא, אני לא ציוני. לא, אני יהודי ולא ציוני. אין לי שום דבר עם ציונית ואני לא מצביע בבחירות. אפשר להיות נגד הציונות. ואפשר, עם כל זה, לחיות פה כמו אזרח רגיל צריך לחיות. צריך לשלם את המיסים ולשלם את ה... אני משלם כל חודש, אני משלם מיסים מדי חודש ממוצע של 50 אלף שקל. אני לא מנסה להתחמק מהרחובות שלי. ומי שמנסה לכתוב על ברחובות מדינת פלסטין, הוא פושע. כי אנחנו עכשיו במדינה הזאת. ואותם חבר'ה מסתובבים בימים האלה ברחובות, ומנצים לי את הלוחות. זה בכיכר השבת שבטח כבר צילמתם, הלוחות מנוטצים. השבוע הם זרקו לי בלוק לתוך האוטו, ואם זה היה מחטיא ב-10 סנטימטרים, הבת שלי הייתה עכשיו, הייתי יושב שבעה עכשיו. מבחינתי הוא נאצי, מי שמסוגל להכניס אבן כזאת לתוך רכב עם ילדים הוא נאצי. מה ההבדל בינו לבין נאצי? קלסי זכה במכרז של העירייה. יש את האלו, נקרא להם הקנאים. הם טוענים שהעירייה עשו להם להשתלט פה במאה שערים. עכשיו ראיתי את הפושקבילים נגדו. כן. יש לי את זה בקטן. הוא שמע שהדביקו את זה, אז הוא הדביק על זה שלא יראו את זה. תוך שעתיים. זה קלסי, זה כל הכוח שלו. כל הזמן. כל הכוח שלו זה המהירות. זה היה פה. הדביקו משהו אחר פה, כן. אולי שם לא הדביקו? לא הדביקו. כבר הדביקו. איפה נגד קלצ'קין? זה היה פה. הנה, הנה, זה פה. לא? זה לא פה. מי שיש לו דבר נגדי, שילך לבדץ ויזמין אותי לדין תורה. זה נגדו, אכן. אכן יש דין ויש דיין. זה היה... הוא הדביק את זה. הוא הדביק את הכל. כן. אוי. איפה אנשים? אחד מחלק
מקום בייך. אנחנו קיצוניים, הוא יותר מתון. שני עמים, לא... אני לא הייתי נגד, אני בקשר טוב איתו, אני עזרתי לו, אבל... לא, גם בזה עזרתי לו הרבה, וכמעט... כמעט ללמוד אותי באבנים לפני כמה ימים על זה. זה אתה יודעת נשגשרים אוף מיר, אז גזם. אני שרים אוף מי וייב, מה נביקום תצאו טלוויזיה? דורטן בדיוק יבן כאינו נשתו, כן, אדון נשגרו עצו לא שלפת. אל תסריד אותי, אני מבקש, אל תסריד אותי. מלכתם יותר מה עשו לנו את זה, החרימו אותנו בעדה החרדית. את הג'אדה אצלם את יכולה לשנות, איך הם עובדים? על הסתה, כל הזמן בתשדורות שישראל ככה וככה וככה. אנחנו סובלים איזה צרות צרורות. איזה פשקבילים כתבת נגדם? יש הרבה פשקבילים שאני כתבתי, אני אראה דוגמאות. אני אגב היחיד, אני הבודד, שאני מכיר שמוכן להוציא פשקבילים ולתקוף מישהו עם השם. אני כותב, חותם את השם שלי. קלגסי קלצקין ישראל אהרון המתונף מרחוב עבודת ישראל הידוע לשמצה, דפוס ישר, שירות יעיל ומהיר עם אפשרות לניסוח, ייעוץ והכוונה להוציא כביסה מלוכלכת מהציבור החרדי. זה פצ'קביל שקורא לרצוח אותי, לא פחות ולא יותר. מה שהדפיסו נגדי, אני לא הדפסתי. לא, אם היו באים אולי הייתי מדפיס להם, רק שישלמו. אבל הם לא באים, מה אני יכול לעשות? מה אתה עושה, יואל? צריכים לראות לפני השחיטה שהעוף הולך דלת אמות. פה זה המקום היחיד שאפשר לראות את העפות הולכות, שידעו שאם זרקו את זה, שלא נשבר הרגל. בסדר, הולך? הולך. יואל, אתה מתפרנס מזה? כן, בדיוק. כן, 7 כפול 55, כמה זה? כמה אתם עושים מסך הכל? ארבע מקייבס ושבע ש... אז שבע עזרתם. אחר משהו? זה יא יבן. אבא סלוחי, חכי. נהגת לי. אני רואה שאתה אוכל לחם של ציונים. לא. למי אתה קנית? על הילדים. ולמה ילדים מותר ולך לא? שהם יגדלו, יקבלו, אין להם צחל. אי אפשר להגיד לאישה לפות לכל הילדים, זה... ממסה כבדה. שום דבר לא אוכל, לא עוגות, לא לחם, בשמחות, בדברים, באירועים, לא אכלנו אף פעם. גם החלב, גם הלחם, בשר. לא עבודה כל כך קשה, שיותר, לפני שמתחילים עם זה, יותר חושבים שזה מי יודע מה. אבל שעושים את זה כבר. יואל, גם החלב של הציונים פחות טעים מהחלב שלך? לא שתיתי דאון, לדעת אם זה...
רוצים להביא חלב. יש חלב בכל סופר, עם אישור של בדץ, לא מספיק. לא משתמשים, בגלל, סתם, תנו בגלל שזה ציונות. אז יש לך פרה משלך? יש 20. של מה 20? נטורי קרתא, שלא רוצים מתנובה, בגלל הציונות, באים לקנות חלב. כמה יש כאלה? יש מאות.